קודם כל שלום ובוקר טוב מחמוד דייר. ספר לנו סיכום פצועים והרוגים במבצע עד עכשיו. מאתמול בצהריים עד היום מגיעים הרבה אנשים לבתי חולים, מערכת האונר"א כבר פתחה מקלטים עבורם. העניין הוא אנשים עזבו את דבריהם ואת כל הרכוש שלהם בבתים וברחו כדי למצוא מקלט יותר בטוח, אבל המערכת החיים גם במקלטים היא לא הכי טובה. צריך לדאוג לילדים, צריך לדאוג לבעיות הרפואיות. אנחנו היום מנסים להתארגן במקלטים הללו, בבתי ספר הללו, כדי להביא מרפאות ניידות למשל, או תרופות עבור החולים הכרוניים. יש חולים שסובלים מבעיות לב, מבעיות נשימה. יש אנשים שנענו לקריאות חמאס להישאר בבתים שלהם למרות ההפגזות ונפגעו כתוצאה מזה? בטוח שלא כל האנשים עזבו. 20,000 זה מספר מעט מתוך האוכלוסייה שגרה בצפון הרצועה. בצפון רצועת עזה גרים מעל 250,000 בני אדם, בבית חנון, בבית להיה, בג'באליה. אז 20,000 בני אדם זה מספר מעט, ואני בטוח שאנשים כן נשארו בבתים שלהם, אם זה כתוצאה מההרגל שלהם שהם התרגלו למצבים כאלה, או שזה כתוצאה מהקריאה של הארגונים בעזה לא לעזוב את הבתים. בעזה יש מצוקה של ציוד רפואי, גז ודלק, אספקת גז ודלק לבתי החולים עוד מלפני המבצע, נכון? נכון, הייתה אספקת תרופות מעטה, הייתה אספקת דלק מעטה. הרי בעזה יש מחסור בחשמל כבר 8 שנים או 9 שנים. הבתים וכל המערכות מתנהלות לפי מצב שבתוכו 8 שעות יש חשמל, 8 שעות נתק חשמל כדי לתת לשכונות אחרות. בתי חולים נמצאים באותם שכונות מגורים ואז מקבלים אותה כמויות של חשמל, ולכן מפעילים את הגנרטורים. וכרגע מצב הדלק בבתי חולים כדי להפעיל את הגנרטורים עומד על מספר ימים, 10 ימים. מבחינת תרופות היה מחסור, כי שליש מרשימת התרופות הבסיסיות הייתה כבר במחסור לפני המבצע. משרד הבריאות הפלסטיני נמצא בחוב של מעל 874 מיליון שקל עבור הספקים, ולכן לא יכל לתת הספקת תרופות. ולסיום, שאלה אישית, אתה עברת לא מעט מבצעים בעזה בעבר, איך התחושה היום ברחוב הפלסטיני, איך התחושה האישית שלך? אני עברתי אכן הרבה במלחמה ב-2008-2009, 2014 נאלצתי לעבור דירה, בית שלי בעצמו ניזוק מהדף של רסיסים של הפגזות. הפעם אכן גם קרה אותו דבר, הילדים והמשפחה נמצאים מחוץ לבית. במצב לא נעים, לא קל, זה מאוד קשה, לא רק עליי, אלא על כל האוכלוסייה. אתמול גם עוד עמית אחד מהעבודה, הבית שלידו הופגז בלילה והתקשר בחרדה ובהלם כדי לעבור, כיוון שהבית שלו ניזוק קשה, וזה מי שגובה את המחירים תמיד האנשים שלא מעורבים. כמו שאמרתי לך, 70% מהפצועים וההרוגים גם באוכלוסייה האזרחית נותנים, משלמים מחיר הרבה, ולכן מאוד קשה, מאוד קשה. אני מאוד מודה לך מחמוד, ותחזיקו מעמד. תודה עידו. תודה רבה.